שלום, אני צור, והיום אנחנו נלמד איך להכין מצפן בתנאי ביתיים ובמקרה הצורך גם במצבי חירום והישרדות. לצורך ההכנה שלנו אנחנו נזדקק לפקק שעם של יין ומשהו לחתוך אותו, סכין מטבח או לחם טובה, מחטים מאיזשהו סוג או סיכות או כל ברזל דק דומה, משהו מגנטי, כאן אני השתמשתי במברג שקצהו האחד וממוגנט. בנוסף נצטרך קערת מים וקצת מים, קערה מחומר שהוא לא מתכתי כמו פלסטיק או זכוכית. בשלב הראשון נחתוך פרוסות דקות, 2-3 פרוסות מפקק השעם שלנו. בשלב השני ניקח את המחט שלנו ונשפשף אותה מול קצה המגנט שלנו בשביל לגרום לה להתמגנט. צריך כמה שפשופים, לא הרבה, אבל לוודא שיש מגע בין המשטחים. אחר כך נניח אותה או ננעץ אותה בתוך פקק השעם, אפשר גם פשוט להניח על. אם אנחנו במצב הישרדות נוכל לפרק מגנט מרמקול כלשהו וכדומה, או להעביר זרם חשמלי חלש מאוד ברמה של וולט וחצי או מסוללת הפלאפון בתוך המחט. בזמן ההנחה בקערה נקפיד שלא יהיו חפצים מתחתיים בטווח של מטר מסביב או מגנטים או זרם חשמלי חזק. כמו שאנחנו רואים, המצפן המאולתר בהחלט עובד. יכול להיות שלמחט ייקח כמה זמן להתייצב, להקפיד שהיא לא תיגע בדפנות. אם אני נמצא בשטח במצב חירום, אני אקח כל דבר שצף, אני אקח את המחט מערכת התיקונים שיש לי בתורמין, נחבר אותה לכל דבר שיכול לצוף. זה יכול להיות איזשהו תורמין של זרעים, זה יכול להיות איזושהי פיסה של קש. אם אנחנו עובדים עם קש כדאי לעבוד עם יותר מאחד, כי אחרת זה פחות יציב, חתיכת גבעול יבש וכולי. ואני אאלתר איזושהי קערה לא מתכתית, זה יכול להיות חתיכת עלה או קליפה, במקרה הזה פקק המים שלי. נוסיף טיפה מים. כמו שאנחנו רואים כאן. המחט צריכה לצוף בחופשיות. בתוך הכלי. זה הכל. מקווה שנהנתם, ובהצלחה.